שלום לכולם, תודה רבה שהצטרפתם אליי לעוד סרטון. היום רציתי לחלוק איתכם סוד קטן שלי, וזה מה אני עושה כשהשיער שלי נורא מלוכלך ונורא מגעיל, ואין לי זמן לחפוף ואני לא רוצה לחפוף, או שלא יצא לי לחפוף, וזה משהו שאני עושה. אז בעצם אני עושה את הגולגול החמוד הזה, ואפילו אם בא לי אני מקשטת אותו ככה שזה בכלל יסתיר את זה שהשיער שלי לא נראה טוב היום. אז אם בא לכם לראות איך עשיתי את הלוק הזה, תמשיכו לצפות. טוב, אז בעצם כדי לעשות גולגול יש שני מוצרים בשוק שאני מכירה שעובדים טוב. אז הראשון זה בעצם הספוג הדונט החמוד הזה, שקניתי אותו בביוטי קר, הוא עלה איזה בין 3 ל5 שקלים, זה באמת לא איזה משהו ממש משמעותי, ולדעתי זו השקעה ממש נחמדה. מה שקרה עם הדונט זה בעצם שאתם מכניסים את השיער ומגלגלים אותו חזרה לתוך לראש. בגלל שהשיער שלי נורא ארך בתקופה האחרונה, אז זה נהיה מאוד בומבסטי. זאת אומרת, יש גם את הספוג ובנוסף לזה עוד את הנפח של כל השיער שלי, וזה היה קצת יותר מדי בשבילי למראה יומיומי לעבודה כשאני לא חפפתי ראש. אז קצת נטשתי אותו בזמן האחרון, ודבר שהתחלתי להשתמש בו זה הדבר החמוד הזה, שזה סוג, זה פלסטיק עם חור באמצע, כשהוא מתקפל מתחבר לעיגול כזה, ממש חמוד. ומה שזה עושה בגלל שהשיער שלי נורא ארוך, אז השיער עצמו ממלא את הגולגול הזה, וזה הופך לגולגול די גדול בזכות עצמו, וזו הסיבה למה אני משתמשת בו בזמן האחרון. אני מניחה שאם אני אסתפר או משהו כזה, אז אני אחזור להשתמש בדונט. רק שתדעו שפעם זה צריך ממני פשוט לעשות את הקוקו, לשים אותו ופשוט להפוך את השיער וזהו, וכאילו עם סיכות לחבר, כי השיער שלי היה כל כך קצר. עכשיו שהוא כל כך ארוך, אז זה פשוט נהיה כבר מלא גושי שיער שצריך איכשהו להסתיר, וזה היה כבר too much for me. אז עברתי לצ'ופצ'יק הקטן הזה. אז בואו נתחיל. כל מה שאנחנו צריכים זה את הצ'ופצ'יק, מסרק, וכמובן סיכות. אז אני מסרקת את השיער, ואני לא מאלה שעושים במפ למעלה, בעיקר כי אם אני עושה את השיער הזה, אז זה אומר שהשיער שלי כבר מגעיל, ולעשות עוד מין, זה פשוט נראה. אז יש לנו גומייה, אני עושה קוקו כשאתם רוצות מהקוקו, ומהגובה שלו. הגובה של הקוקו זה יהיה הגובה של הבן, אז קחו את זה בחשבון. אוקיי, יש לנו קוקו. עכשיו מה שאני עושה זה פותחת את הצ'ופצ'יק, מכניסה את השתי אצבעות שלי פנימה, ומכניסה את השיער. אני אסתובב בשביל זה. אז הכנסתי את השיער לא עד הסוף, בגלל שהשיער שלי מדורג. ואני מגלגלת, אז מחברת את השתי צ'ופצ'יקים עד ששומעים קנק. אל תהיו עדינות. כל מה שאני צריכה לעשות עכשיו, שזה נראה ממש מבולגן ומכוער, זה לקחת סיכות ולהתחיל לסדר את זה בעיגול.
אז זה הלוק הגמור. אם אהבתם אותו, תעשו לו לייק. אם אתם רוצים לראות עוד סרטוני שיער, בבקשה תכתבו לי למטה בתגובות ואני אעשה אותם בכיף, כי זה ממש משהו שאני נהנית לעשות. אני מקווה שאתם אוהבים את הסגנון הזה, אני מאוד אוהבת אותו, אני חושבת שזה נורא נסיכותי וככה פותח את כל הפנים ונותן לנו את כל השטח הזה לחייך ולהראות נוכחות, בלי שכל השיער מסתיר אותנו. בנוסף לזה זה טריק ממש טוב כשלא חפפתי שיער ואין לי זמן עכשיו לחפוף ולייבש ולסדר. אז אני ממש אוהבת אותו. אני מקווה שגם אתם נהנתם, אני אתראה בסרטון הבא, ביי ביי.